אמרו לי שראו אותך דופק איזשהו וואנטה בשניות האחרונות של הראונד עם גלוק בקושי עם ארמור, ואמרו לי שראו אותך משחק אחר כך עם הדיגל וגם איתו דפקת איזו הרגונת לראש. זה לא סוד שאתה קוטו. קראו לו צ'יטר, כי יש לו את הפליקים, כי בכל מחיר עושה את הקילים. נשלח את הפראגר, זה פשוט כבר לא מתאים לי. למה רנקים אלה לא טובים לי? איך בסרטונים אני נראה כמעט הפוך? חשבתי שאני אראה לרנק יותר נמוך. חתימה שני הוא סמארף, אני רוצה פוסטים דחוף, ואני כל כך שפוך כי אני כזה כפוף. בדרך כזה די דביק, בדרך כזה די מציק לי מה ששחקנים אומרים, ורצות שמועות בתים משרתים שאני לא מכיר, אבל אתמול זה בא מכמה גלובלים. אמרו לי שראו אותך דופק איזשהו וואנטה בשניות האחרונות של הראונד גם עם גלוק בקושי עם ארמור, ואמרו לי שראו אותך משחק אחר כך עם הדיגל וגם איתו דפקת איזו הרגונת לראש. זה לא סוד שאתה קוטו. תמיד אמרו לי שקשה כשאני סילבר, אבל קשה שקולטים עליי דיבר, ואני כולה שחקן שרוצה להשתבר. קיבלתי בן לשבוע ולא יותר, כבר מישהו אחר הביא לי כמה טיפים להשתפר, ומקווה שהוא עוזר כי אני אותו סופר, ומקווה שעם זאת אני אתמיד כי הוא לא יהיה פה ברגע המתאים. בדרך כזה די דביק, בדרך כזה די מציק לי מה ששחקנים אומרים, ורצות שמועות בתים משרתים שאני לא מכיר, אבל אתמול זה בא מכמה גלובלים. אמרו לי שראו אותך דופק איזשהו וואנטה בשניות האחרונות של הראונד גם עם גלוק בקושי עם ארמור, ואמרו לי שראו אותך משחק אחר כך עם הדיגל וגם איתו דפקת איזו הרגונת לראש. זה לא סוד שאתה קוטו. בדרך כלל זה די דביק, בדרך כלל זה די מציק לי מה ששחקנים אומרים, כבר רצות שמועות בתים משרתים שאני לא מכיר, אבל אתמול זה בא מכמה גלובלים. אמרו לי שראו אותך דופק איזשהו וואנטה בשניות האחרונות של הראונד גם עם גלוק בקושי עם ארמור, ואמרו לי שראו אותך משחק אחר כך עם הדיגל וגם איתו דפקת איזו הרגונת לראש. זה לא סוד שאתה כה טוב.